שלום, כאן דוקטור יצחק דרימר. קיבלנו שאלות מהפוסט האחרון, מהווידאו האחרון, שאלות לגבי ויטמין C, לגבי אנשים שיש להם כאבי בטן והם לא יכולים לשתות מי לימון, אני חושב, מבינים את זה. אפשר, מי שיש לו קצת בעיות עם הבטן, אני עכשיו לא מדבר על תחלואים, אני לא עושה לכם פה דיאגנוזה של מערכת העיכול שלכם. אבל אפשר לקחת את אותה מי לימון, להוסיף לתוכם על בסביבות ה-400-500 מיליליטר מים, בין חצי לימון ללימון אחד. אפשר להוסיף רבע כפית סודה לשתייה ללא חומר מגבש, ללא אלומיניום. ושעושים את זה, מנטרלים הרבה מהחומציות בעצם, אבל עדיין האפקט של הלימון עדיין הוא גבוה מאוד. זה למי שיש לו בעיה עם לימונים, והוא רוצה לנסות תוספת. אז אם אתם ממשיכים לימון, אתם יכולים להוסיף רבע כפית, לא יותר מזה, של סודה לשתייה ללא חומר מגבש, לערבב את זה עם מים חמימים ולשתות ולראות את התגובה שלכם. מי שעדיין לא יכול להשתמש במי לימון וזה עושה לו בעיות, יכול להשתמש בויטמין C, יש מה שנקרא אסטר C ויטמין C, שמנטרל את החומציות ואז הוא יכול לבלוע את הויטמינים האלה ולקבל את היתרון של הויטמין C. מינונים אני לא אגיד לכם, כי כל אחד זה לפי המשקל שלו, לפי הבעיה שלו והלאה והלאה, אם תרצו בפרטי אז אפשרי. מעבר לזה, ויטמין C, למשל היפוזומלי, כמו שכתבו לנו כמה ושאלו לגבי זה, אז שוב, לבדוק את היכולת שלכם לקחת אותו, בדרך כלל אין שום בעיה וזה נספג יחסית מהר. לגבי מינונים, שוב, זה תלוי בבעיה. לפי זה אנחנו, אם זה רק לעלות רמה חיסונית, או אם זה כבר מישהו שכבר חולה בשפעת והלאה, אז יש לזה מינונים אחרים. ונשמח לכל שאלה שלכם בנושא, שלחו לנו בכתב, ואנחנו נשמח לענות לכם. תודה.